איליץ' מעלה, והנגיחה, הנגיחה הולכת פנימה! לתת הצגה, זה מה שקורה היום. ואחורי השער, ועכשיו ההזדמנות של זכריה, שעובר, מדלג ומבקיע! אחת אחת! הכניסה יותר מדי שחקני התקפה, בלי... הנה זכריה, זכריה, איזה יופי! איזה שער! אי אפשר להתעלם מהתגובה של שלומי דורה, שבתקופתו... רגע, מקבל בינתיים את הכדור יובנוביץ' בעמדת כיבוש, ובהחלט! גם תל אביב שועטת קדימה, עם גלאזר, ברגל שמאל, כדור יפה, יובנוביץ', בפנים! הנה הראשון! 1-0 הפועל קריית שמונה, איתמר שקר. עוד הגבהה של שקר, הנה 2-0! פעמיים שבירו, שתי עקיצות. מוגברת יותר מאשר הרצון לפלייאוף עליון. הנה כדור הרוחב, עכשיו בקהת ונועץ גם את הכדור הזה, 3-0, כאן ב... יד, הוא טוב לפלומה, והנה ההזדמנות, ועכשיו טוב חוגי כובש. מסי רוצה לפרוץ את הסכר עבור נתניה, ג'ו מסי, פנימה! האם ירדן שואה יכבוש מול האקסי? שואה, כובש! 1-0 ביתר ירושלים! אבו פני לבד בשמאל, הנה הכדור אליו, אבו פני מוציא אחורה לפיירו, והנה פיירו! סטופ סטופ! שגם את הנקודה הזאת לא להביא. בדיוק כך. עלי מוחמד, כדור נהדר, ג'אבר, שרי, 2-1! עוד כדור של בדש, ועוד הזדמנות לירושלים, ועכשיו זה צריך ללכת פנימה וזה הולך! פרץ, כדור טוב לרחבה, והנה השוויון! פדש פעט את כל ארבעת הפנדלים של הפועל ירושלים העונה, שלושה נכנסו, אחד לא, זה נכנס! 2-1 הפועל ירושלים! להתרכז בניסיון של הפועל חיפה, להגיע לשאול שאלות את אדלי, פרץ עם כדור טוב, וזה נכנס! מיכה עכשיו צריך להגביע לרחבה, הנה הצ'יפ שלו לפינה רחוקה, חמד! 1-0! עכשיו מהצד השני, כבר נמצא סגיב יחזקאל, צריך למסור, מוריד את הכדור, ופאול כובש!